טוב לכולם, שמי שרית, והערב אני הולכת להביא לכם הרצאה על העולם הנוצץ של האיידולים. אז מי הם אותם איידולים? המונח איידול התחיל מאנשים בעצם בשר ודם, שהם בדרך כלל זמרים, שגם מחלטרים כשחקנים וגם לפעמים מדגמנים, ולאט לאט זה הלך וגלש לאותם דמויות דו-ממדיות, יפות ומהממות, ובעצם כיום, כמו שאנחנו מכירים את המונח איידול, זה בדרך כלל מתייחס לקבוצה של צעירים, שהופכת ללהקה או קבוצה כלשהי של נגיד שחקני תיאטרון לצורך העניין, שהם יצטרכו להפוך לקבוצה, ללמוד להיות קבוצה באמת, איך אומרים, גם מהלב, ולהתגבר על כל מיני מכשולים ומשברים שונים שיעמדו בדרך שלהם להצלחה בעולם הבידור התחרותי והמאוד מאוד קשוח, ועם הרבה עבודה קשה, נצנצים שעפים לכל עבר, נחישות ומוטיבציה, הם הצליחו להגיע להצלחה הנכספת. ותוך כדי, בדרך כלל הם ישירו לנו הרבה הרבה שירים. וכשאני אומרת איידולים, זה ממש תופעה של דבר. לצורך העניין, אם מישהו היה ביפן, ביקר שם לפני 10 שנים נגיד, ראו אותם בקטנה. אם מישהו היה שם כבר לפני 5 שנים, הם כבר התחילו להיות בכל מקום. ואני, שהייתי גם שם לפני 2 שנים, לא יכולתי להתחמק מהם, הם ממש בכל פינה. וכשאני אומרת בכל פינה, זה ממש בכל פינה. רואים פרסומות שלהם בשלטי חולצות, מופיעים בארקיידים, הם נמצאים בקניונים, יש פרסומות שלהם במסכים שיש ברחובות, שומעים שירים שלהם ברחובות, יש שירים שלהם בקריוקי, יש שירים שלהם ברדיו בחנויות, יש להם בתי קפה זמניים, יש להם עשרות מוצרים בכל מקום, בין אם זה בחנויות המוקדשות למוצרי אנימה, לבין אם זה מותגים שונים שעשו איתם איזשהו שיתוף פעולה. באמת אי אפשר להתעלם מהתופעה הזאת שנקראת איידולים. ואני אתן כמה כמובן דוגמאות, זה למשל דוגמה של, ותודה לגוגל סן, תמונה של ארקייד שפשוט הוקדש פה ללאב לייב, שאני חושבת שרובנו מכירים. את התמונה פה, אני צילמתי לפני 2 שנים משיבויה ביפן, פתחו חנות הראית למשך כחודש להיפנוסיס מייק בשיבויה 109, הקניון המפורסם הגדול שיש פה המון חנות של אופנה. פה מצד שמאל זה מעמד מחנות של אחד מהסיפים של אנימה, שזה הרשת הכי מוכרת למוצרי אנימה ומנגה. כאן יש פה לדוגמה שילוט מתחנת רכבת של איידולי 7, לכבוד תוכנית טלוויזיה, כאן זה שילוט של בית קפה, של צקי פרו קפה, כאן זה שילוט חוצות של לאב לייב, מאחד הרחובות אני חושבת שזה הקיאברה, זאת אומרת, באמת אי אפשר להתעלם מהם, הם מכל מקום. האם איידולים זה משהו חדש? ממש ממש לא. איידולים כבר, המושג איידול וההתמקדות בהם התחילו כבר לפני כעשור, כבר יכולנו לראות סדרות ומנגות על איידולים, זה, אז בזמנו זה היה המדיום העיקרי להם, רק שאז ההבדל הוא שזה בדרך כלל התמקד בגיבור או גיבורה בודדים, שעשו ניסיון בעולם התחרותי ועולם, של עולם השעשויים. אם זה למשל כמו פול מון או סאגה שיטה, שמספרת בעצם על ילדה, לא עלינו חולת סרטן, שמקבלת איזושהי הזדמנות להפוך לזמרת ולהגשים הבטחה ישנה, או סקי ביט, שמספרת על קורותיה של צעירה, שבעקבות אהבה נכזבת נכנסת לעולם המשחק, ויש לה גם איזושהי נגיעה קלה בעולם המוזיקה. סקי ביט, אגב, עד היום המנגה ממשיכה לצאת. אלה שניהם כותרים שגם המנגה שלהם וגם הסדרות אנימה שלהם היו מאוד מאוד פופולריות. מה קרה מאז? מאז נהיה שינוי בייצוג האיידול. היום יותר מתמקדים בקבוצה. לוקחים קבוצה של צעירים או צעירות, ושפשוט תוקעים אותם ביחד, אומרים להם, אתם עכשיו להקה או יחידת בידור או מה שזה לא יהיה, ואומרים להם, אתם עכשיו צריכים להצליח ביחד. מה שזה בעצם עושה, מלבד העובדה שיש עכשיו יותר גיוון בעין, יש גם עכשיו פשוט יותר סוגי דמויות להתחבר אליהם, ומעבר לזה, יש גם עכשיו את הסיפור האישי של כל דמות בדמות, יחד עם הסיפור הקבוצתי. מה שזה אומר, שזה בעצם מרחיב את העניין בסיפור ויוצר עלילה יותר רחבה. איך בעצם זה מתחיל? זאת אומרת, באיזה פלטפורמות אנחנו יכולים לראות את זה? אם בעבר, לפני כ10 שנים בערך, קצת יותר, בעיקר ראינו איידולים במנגה או אנימה, בשנים האחרונות הפלטפורמה העיקרית בהם הם מתחילים היא בעצם משחקי קצב. מה זה משחק קצב? זה משחקים שבנויים מסיפורים קצרים, הבאים לידי ביטוי באמצעות תמונות, הם מלוות במלל עם קטעי קול, יש משימות לעשות או כל מיני דברים כאלה, ואז בין לבין יש שירים לשחק איתם. וככל שמתקדמים ברמה, נפתחים עוד סיפורים, עוד עלילות,
וכיוצא באלה. דוגמה הכי מפורסמת והכי מוכרת שיש פה בארץ זה לבלי ששמתי פה בתמונה, שזה ממש הפופולרי כאן, ולא רק פה, בכל העולם. זה, אפשר לומר שזה הכותר שפרץ את הדרך להרבה סדרות איידולים אחר כך. אני חושבת שזה עד, וזה עד היום כותר מאוד מאוד מצליח. נתתי פה גם דוגמאות ל-A3 ול-King of Prism, גם להם יש משחקים משלהם, וזה פשוט פלטפורמה מאוד מאוד מענה, מאוד מאוד כיפית. פלטפורמה מקובלת נוספת היא Character CDs. מה זה אומר? זה בעצם דרמות עם רצועות של פשוט סיפור בשמיעה שהדמויות עצמן מספרות, ובדרך כלל זה פשוט מספר איך הם מתחילים כלהקה, איך הם הכירו, איך הם ניהו להקה, מה קורה להם כלהקה, ובדרך יש גם איזה שיר או שניים ככה בשביל הכיף שלנו. למשל כמו צקי אותה וצקי פה, שהם שניהם התחילו מה, בעצם המדיום הזה, ואחר כך עברו גם לאנימה, משחקים וכיוצא באלה. ובעצם מה שזה עושה, דרך גם דרך הפלטפורמות, אבל גם דרך הדרמות צידי האלה, אנחנו לומדים להכיר את הדמויות, או לומדים להתחבר אליהם, ואנחנו רואים אותם בעצם, עושים את במקום פשוט באנימה, אנחנו רואים את זה פשוט דרך המשחק, או שומעים את זה בדרמה, שהם רואים את התהליך שלהם, מההתחלה שלהם, עד שהם מצליחים כלהקה. הפלטפורמות האלה הן לא סתם קופות, הן יושבות על השמרים שלהם, זה לא רק משחק אחד בעלילה 2-3 וזהו, זה פלטפורמות שדואגות כל הזמן לחדש ולהתחדש, הן כל הזמן יוצרות עוד ועוד תוכן, בין אם זה אירועים שונים שעושים במשחקים, שמוקדשות לצורך העניין לחגים מסוימים, או נגיד כמו ולנטיין או סילבסטר, סליחה, או חג מולד, לתקופות השנה, לימי הולדת של הדמויות, עושים להם דרמות חדשות שהן ממשיכות לספר על הקורות שלהם, וככה אנחנו מעמיקים את הקשר עם הקהל בעצם. וכמובן יש לאורך כל הדרך שירים חדשים והרבה הרבה מוצרים חדשים. פה לדוגמה נתתי תמונה של מתוך אנסמבל סטאר, שהיה פה דמויות ללהקה, היה בעצם ימולק ללהקה, ופה יש תמונה של איידולי 7, עשו להם איבנט איזשהו אירוע לוולנטיין. במקביל כמובן לכל המשחקים שעובדים תדיר, יש שיווק מאוד מאוד אגרסיבי בכל הרשתות החברתיות ובשלטי חולצות וברדיו, שכמובן מנגישים את הכותר לקהל הרחב, וככה אי אפשר לשכח אותם גם אם אתם רוצים, זה פשוט לא קורה. בנוסף לכך, אם פעם היו מוצרי אנימה של לצורך העניין רק מחזיקי מפתחות או תיקיות, דברים בסגנון הזה, היום מגוון של המוצרים שקשורים לכותרי איידולים פשוט עצום, וכולל תחומים חדשים כמו אופנה, כמו תיקים, כמו תכשיטים, כמו מוצרי טיפוח, נעליים, מה שאתם רק, אפילו שעונים מעוררים יש, באמת, לדמויות של איידולים. וניתן למצוא את המוצרים האלה לא רק בחנויות של אנימה, אפשר למצוא אותם גם בקניונים, וכמובן בחנויות יהודיות, שפתחו למוצרי הכותרים האלה, בין אם זה רק לאיידולים, או שזה אפילו חנויות זמניות לכותר ספציפי עצמו. אלה דוגמאות למשל שאני צילמתי מיפן מלפני שנתיים, פה רואים תצוגה שצילמתי באחד מחנויות של סניפי אנימייט, אם אינני טועה זה היה באקיהברה, ואנימייט זה בעצם שוב הרשת הכי גדולה והכי מוכרת של מוצרי אנימה שמוכרים ביפן, וזה פשוט תצוגה של התלבושות של הדמויות, ממש פשוט עשו אותם אמיתיות, והם שימשו, אם אינני טועה, למדבבים שעשו הופעה לכותר הזה, ומצד שמאל אתם יכולים לראות, זו תמונה שצילמתי ברחוב באיקיבוקורו, בטוקיו, זה בעצם תמונה של פרסומת של החנות משקפיים שיש מאחורי השלט הזה, שבי פרוג'קט, שזה כותר איידולי מאוד מאוד חמוד, עשה בעצם שיתוף פעולה עם חנות משקפיים, ועשה, ייצרו בעצם דגמי משקפיים, ברוח הדמויות. עכשיו, כמובן דיברנו על כל זה, אנחנו יודעים אנימה משחקים זה, אבל יש גם נגיעה לעולם הדיבוב. וכמובן אני לא מדברת על זה שמן הסתם המדבבים הם אלה שנותנים את החיים, את החיים לדמויות האלה, בזה שהם נותנים להם את הכל ומענישים אותם, וכמובן ששרים את שירי הדמויות, יש לזה, הם ממש קשורים יד ביד, זה ממש עולם של יד לוחצת יד. קודם כל, המדבבים, שהם נורא נורא חמודים, הם מפרסמים באופן עקבי את הכותרים שהם משתתפים בהם בכל הרשתות החברתיות, ובתוכנות, כל מיני תוכניות רדיו יהודיות שהם עושים לכבוד הכותרים האלה, או בשביל הכותרים האלה. ומן הסתם, כמובן, הם שרים עוד ועוד שירי דמויות במהלך הזמן.
ואם כותר מצליח, בסופו של דבר מה שקורה זה שחוץ מלהוציא עוד ועוד שירים ועוד מאוד מוצרים, הם גם עושים הופעות מוזיקליות של המנבבים האלה, למעשה ממש עושים הופעה, כמו זמרים אמיתיים, כמו Backstreet Boys או משהו, או BTS, רק עם פחות ריקודים, כי הם עדיין לא רקדנים כאלה, אבל ממש הופעות מושקעות עם הרבה שירים ורקדנים ואפקטים וכל מיני תלבושות, באמת הופעות ממש סופר מושקעות, כמו של זמרים מן המניין. ואיך בעצם רואים את ההשפעה הישירה הזאת על העולם הזה? זה מופיע בדרך, בגדול בשני מישורים בולטים. המישור הראשון זה שבעצם זה מקפצה ענקית בקריירה של מדבב מתחיל. מי שלא יודע, בדרך כלל בסדרות איידולים יש המון המון דמויות. לפעמים מספר מגוחך של דמויות, ברמה שאי אפשר לזכור את כל הדמויות. אני אומרת את זה כבר עכשיו. אני מודה גם שאני לא מצליחה לזכור, בהרבה מקרים את כל השמות של הדמויות, יש יותר מדי. והרבה פעמים לתוכניות האלה לוקחים, לכותרים האלה לוקחים מדבבים מתחילים, שזה בעצם התפקיד הראשון שלהם, ממש צעירים, חמודים, פעורים, שזה ממש התנסות ראשונה, והם עכשיו הולכים לעבוד עם מדבבים מנוסים, שיש להם כבר ממש ותק ויודעים, וממש יכולים לתת להם טיפים ולעזור להם בעבודה, וזה ממש מקפצה משמעותית בקריירה שלהם, מעבר לזה שכמובן יש להם את הניסיון הזה והיכרות עם אנשים בתעשייה הזאת, הם גם דרך הכותר, הם בעצם צוברים קהל מעריצים הדוק, שאחר כך יבוא איתם בעצם לכותרים אחרים, ובעצם העובדה שכותר מצליח, נפתחות בפניו עוד הזדמנויות של דיבוב, אז זה ממש מקפצה מצוינת לקריירה של מדבב מתחיל. חוץ מזה, גם מדבבים ותיקים לא פוסחים על ההזדמנות לדבב בכותרי איידולים, כמעט כל מדבב ותיק, כולל כאלה שהם מבוגרים, השתתפו בכותר איידולי כזה או אחר. דוגמה הכי טובה שאני יכולה לתת, זה של אחד המדבבים האהובים עליי, עד היום, מדבב מדהים בשם אידוריקאווה היקרו, שדיבב, כמו אתם יכולים לראות פה בצד, דוגמה קטנטנה לרפטואר המדהים של הדמויות שהוא דיבב, דמויות נהדרות, הוא מדבב מדהים, והוא, שהוא כבר בן 51 בעין הרע חמסה, מדבב בשני כותרים של איידולים, ובשני הסדרות, פה זה באותנו פרינסמה, וכאן זה מ-Ensemble Stars, בשני הסדרות האלה הוא מדבב מנהיג של להקה, זאת אומרת, אפילו דמות סתם שולית, יש לו בשר, לדמות שלו יש בשר, יש ממש זמן מסך. מעבר לזה, המישור השני זה בעצם דריסת רגל בעולם המוזיקה. בעצם העובדה שהם מקליטים שירים, וכמובן במידה והכותר שהם משתתפים בו מצליח, וזה כבר מגיע לרמה של הופעות אמיתיות, אז יש להם ממש דריסת רגל בעולם מוזיקה, ממש השתפשפות אמיתית ממשית, אם זה בהקלטות, אם זה באיך הופעה עובדת מאחורי הקלעים, כל מה שצריך, ורקדנים, אפקטים וכו וכו וכו, ובעצם הדריסת רגל הזאת פותחת להם את הרעב, מה שנקרא, וגורמת להרבה מהם לרצות להפוך לאמנים אמיתיים, זמרים אמיתיים, ולעבור גם לעולם של המוזיקה, ולהיות גם זמרים במקביל למדבבים. ויש המון דוגמאות כאלה, בשנים האחרונות היו, באמת, זה ממש כבר הפך להיות, אפשר לומר, סוג של חובה כבר, כמעט כל מדבב או מדבב צעירים, סוג של כבר עושים חילטור, ופשוט הופכים להיות זמרים, וזה נקרא להיות ארטיסט בעצם, עצם העובדה שהם, כשהם אומרים שהם יוצאים, עושים דביוט כארטיסט, הם בעצם אומרים שהם עכשיו הופכים להיות גם זמרים. ופה אני יכולה לתת, יש פה דוגמאות לכמה הופעות כאלה, למשל הופעות של מדבבים, כמו החמודים פה בהיפ מייק, High School Star Musical, King of Prism, באמת, יש כל, פשוט כל כך הרבה הופעות נהדרות, וכמובן Love Live, שהם, אפשר לומר, באמת, אלה שפתחו את הדלתות כמעט לכל התופעה הזאת, כפי שהיא מיוצגת היום. וכמו שאמרתי, הם הפכו לארטיסט, ודוגמאות למדבבים כאלה שעכשיו הפכו לזמרים, אני יכולה להראה לכם פה, ובעצם אותם מדבבים מנצלים את הפלטפורמה של האנימה, כדי לקדם את השירים שלהם, ומשתמשים בשירים שלהם לשירי סיום או פתיחה של אנימה. למשל, פורקאווה מקוטו, עוד מדבב שאני מאוד מאוד אוהבת, שעושה את הדמויות, זה גם שוב רפטואר קטן, חלק קטן ממה שהוא עושה, דמויות המוכרות שהוא דיבב, למשל. הוא מדבב גם בסדרה סקיפו. הוא שר את שיר הסיום בעונה השנייה של One Punch Man, הוא ניצל את זה שהוא עושה את התפקיד הראשי. ודוגמה נוספת זה של סיורי הימי, שהיא מדבבת נפלאה ואהובה מאוד, שהיא מדבבת את הדמויות האלה שאתם בטוח מכירים, והיא שמדבבת באיידול מאסטר, היא שרה
ניצלה את זה שהייתה דמות הראשית באקגמי נשירי אלקיהימה, סדרת שוג'ו מקסימה דרך אגב, מומלצת מאוד, היא שרה את שיר הפתיחה של העונה הראשונה, היא גם כתבה אותו דרך אגב, כל הכבוד לה. אז לסיכום, וזה שוב, זה רק, איך אומרים, חלק קטן מהתופעה המדהימה הזאת, כשיש כל כך הרבה שפע של כל כך הרבה צעירים וצעירות נוצצים, דמויות כל כך יפות ויזואלית, צבעוניות, מרהיבות, יש כל כך הרבה אלבומים וסינגלים, כותרים שמקבלים עיבודים שונים, מאות מוצרים, ממש אי אפשר להתעלם מהתופעה הזאת, גם אם אתם ביפן וגם אם אתם לא, כי הם, בסופו של דבר הם גם מככבים בלוח המשדרים בצורה סדירה בשנים האחרונות, אז ככה שבאמת אי אפשר להתעלם מהם. ועבור המעריצים, כשיש כל ההופעות האלה ויש את השירים ויש את התוכן הבלתי פוסק הזה שזורם, זה כאילו שהדמויות האהובות שלהם קורמות אור וגידים ומופיעות מול המסר ודם, ובכללי זה פשוט הופך את זה למשהו הרבה יותר נגיש, למשהו הרבה יותר אמיתי, סוחף, ושפשוט כיף וקל להתחבר אליו. וזה באמת פשוט הנאה, ממש ממש ממליצה להיכנס לעולם הזה. אז מאיפה מתחילים? עם מי שלא מכיר כותרי איידולים, מאיפה בעצם אתם יכולים להתחיל? אז פה נתתי כמה וכמה דוגמאות, מומלצות, אני חושבת שלפי הלבבות אפשר להבין מה אני אוהבת יותר, מה אני אוהבת פחות, אבל בגדול אני ממליצה מאוד על הסדרות שנתתי בחלק העליון של המצגת, אלה עם הלבבות. אני אכנה, הז'אנר הזה זה לא הז'אנר הכי מבריק, זה לא הז'אנר הכי מדהים, זאת אומרת, הסדרות האלה הם די זבל, הם די סוג של טראש, זאת אומרת, הם לא, העלילה שלהם היא לא מדהימה, אין פה סיפור יותר מדי בדרך כלל, וגם בדרך כלל הם אפילו קצת מביכות, אבל זה כל הכיף, זה הכיף האמיתי בז'אנר הזה, וכמובן שזה לא מתייחס לכל סדרה וסדרה, יש כמובן יוצאות מן הכלל. הסדרות שנתתי בחלק העליון, אני חושבת שהן סדרות מאוד מקסימות, מאוד חמודות, מהנות, הסדרה הכי מוצלחת בעיניי, וסדרה שאני גם ממליצה למי שלא אוהב סדרות איידולים, זה איידולי 7, אבל קחו בחשבון שאם תראו את זה, כל אשר נופל מתחת, כי היא באמת סדרה ממש ממש טובה, יש אחלה שירים. וסדרות קצת למתקדמים, זה King of Prism, שזה פשוט הזיה אחת גדולה, אז תהיו מוכנים, זה פשוט בידור, זה הפך להיות בעצם קומדיה. Ensemble Stars, אני אומרת שזה למתקדמים רק בגלל שיש איזה 50 דמויות, ואין, אני יכולה להגיד לכם באמת, בשיא הכנות עניין על הלם, אני לא זוכרת אפילו שם של דמות אחת, סליחה, רק אחת, זה שהוא הכי חתיך בעיניים, זהו. ויש את היפנוסיס מייק, שזה כבר מין עולם בנוי, והם איידולים סוג כמו שרים בתמונות תמונה, הם קצת שונים כי זה ראפרים, אז זה קצת יותר קשוח, קשוח במרכאות, אז קצת אחרת, אבל באמת, זה עולם כיפי, זה עולם מענה, אני בהחלט ממליצה עליו, זה פשוט כיף, פשוט קחו את זה בצורה כלילה, אל תצפו עכשיו לעלילה רצינית עם משנה סדרי עולם כמו, לא יודעת מה, שינגקי נו קיוג'ין, זה ממש לא בסגנון הזה, זה פשוט משהו כיפי, כליל, שבדרך כלל גם מנווה באחלה שירים, שעושים שמח. תודה רבה לכם שהקשבתם לי ושמעתם אותי מברברת, אני מקווה מאוד שנהנתם ושלמדתם משהו, אתם מוזמנים להשתתף, להצטרף לשרת הדיסקור שהוקדש להרצאה הזאת, אני לצערי לא אוכל להצטרף היום, אבל אם יש לכם שאלות, אני, לפי מה שהבנתי בפתוח 3 ימים, אז אני אוכל להגיב מחר או משהו, אז אם יש לכם שאלות תרגישו חופשי, ויאללה, תהנו, תודה רבה. שאלות רק? אז שאלו, את מי את אוהבת יותר? כי לתיאורי אין שתי לבבות ליד השם. את מי אני אוהבת? איפה? סליחה? בצ'אט, שאלו, את מי את אוהבת יותר מהשקף האחרון נראה לי שאני ממלצות? כי לתיאורי אין שתי לבבות את מי אני אוהבת יותר? אני הכי אוהבת את איידולי 7. אני חושבת שזו סדרה פשוט נפלאה, בלי שום קשר לאיידולים, אני ממליצה לה בכל מקרה, היא הסדרה הכי רצינית, עם העלילה הכי רצינית, עם דמויות נהדרות, עם שירים מדהימים, עם עיצוב דמויות יפהפה, מדבבים שם חלום, פשוט סדרה נפלאה. זו הסדרה הכי טובה של איידולים שיצא לי לראות, ואני משתדלת לראות את, לפחות כל סדרות האיידולים הבנים, יצא לי לראות קצת בקטנה של הבנות, אבל של הבנים אני רואה ממש כל סדרה שיוצאת, לא משנה כמה גרועה היא, וזו פשוט סדרה מעולה, באמת כיפית ונהדרת, וגם אפילו מרגשת. אני מצאתי את עצמי עם דמעות בעיניים יותר מפעם אחת, ואני מודה שלא ציפיתי שזה יקרה, בכנות. מאי, מעולה, אני אעביר את זה לאלון.
כן, זו פשוט סדרה נהדרת, באמת סדרה נהדרת. אבל גם שאר הסדרות שסימנתי שוב בחלק היום, אני חושבת שהן סדרות מקסימות, סדרות מאוד מאוד חמודות, מאוד קל לצפות בהן, להתחבר אליהן. שוב, יש הרבה שירים חמודים בדרך וכיפים, אז באמת זה ז'אנר שכדאי להיכנס אליו, ואפשר באמת להתחיל מהרשימה שנתתי בחלק העליון, ומי שרוצה קצת משהו בשלב יותר מתקדם, אחרי שהוא כבר מבין איך זה עובד ומתחבר, יכול ללכת בכיף על, על הסדרות של למטל, שהן קצת יותר מיוחדות, אני אקרא להן ככה, במרכאות. תודה רבה, שרי. תודה רבה. לכם, תודה לכם.